הבאים תשמעו, הנה הרובוט החדש. אתם לא מאמינים מה הוא יכול לעשות. אז זה הרובוט הכי מעצבן במשחק. אם הוא ייכנס, אנשים פשוט יאבדו את העשתונות שלהם ויעזבו את המשחק. אז בואו ניכנס, אני אראה לכם אותו ב-3D. רובוט קטן, חמוד, לייט רובוט. יש לו 3 נשקים קלים שהם צמודים אחד לשני. נחמד, נכון? רק יש לו עוד משהו קטן. הוא יכול להיות בלתי נראה לזמן כמה שהוא ירצה. אין לו זמן מוגבל. הבעיה היחידה, הוא לא יכול לראות. הנשקים מושבתים. בזמן שהוא בלתי נראה, שהוא בסטלט, הוא לא יכול לראות. הוא יכול להישאר בביקון האויב, ואף כמעט רוב הנשקים לא יוכלו לגעת בו, מחוץ נשקים שאפשר לכוון מבלי לראות את הסימן שלו. פשוט לכוון, כמו גאסט, טנדר, גאסט, טנדר, מגנום, טרן, כל משהו שאפשר לכוון גם בלי לדעת איפה הוא נמצא עם הסימן שלו. אתם תראו, יצרתי פה, פשוט צבא שלהם. השם שלו, לא רשום בו את השם, אבל אני חושב שקוראים לו אסקה, אסקה, הנה אסקה. יש לו 99 אלף, כמעט 100 אלף נקודות פגיעה. הוא עושה 44 קילומטר לשעה. זאת אומרת שהוא רובוט מהיר, ויש לו יחסית שבבה, בריאות ממש שבבה, גם... שתישאר, הוא יכול להישאר בריא כל המשחק אם אתם לא מפעילים את הנשקים. טוב, אני מתחיל. הדומיניישן, עוד פעם במפה החדשה רומא. במה אני אתחיל? אני אתחיל עם אחד שאפשר יכול לראות מרחוק. עכשיו תראו איך אני תופס את כל הביקונים האלה מהר מהר. שמעו, זה רובוט מעצבן. משחקתי לפני... שהעליתי את הסרטון הזה, ופשוט הוא מעצבן מאוד. אתה צריך לקחת רובוט כבד ולהעיף אותו פיזית, רובוט כבד פשוט שידחוף אותו. תראו, ביי ביי, אף אחד לא רואה אותי. ועוד, זהו, אף אחד לא רואה אותי. ושאחרי 5 שניות השעיה אתה יכול להחזיר בחזרה את 3 הנשקים. שמתם לב שירו עליי ואני אפילו לא נפגעתי, כי אין להם מה לראות. אוי, נפגעתי. טוב, יאללה. ביי ביי. אתה לא יכול לגעת בי. הוא לא יכול לגעת בי, זה פשוט רובוט מעצבן, הוא לא יכול לגעת בי, אחד הרובוטים האימתניים ביותר במשחק פשוט לא יכול לגעת בי. אני פשוט דוחף אותו החוצה. תודה על הקפיצה, על הטרמפ. אבל אני יותר קו... אני... וואי, אני מצליח. וואי, שהוא לא שם לב, אני הוצאתי בחזרת הנשקים האלה. זה מה שמישהו עשה לי. לא, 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 לא. זה נשק שיכול לפגוע בי. אני הולך לברוח מהמקום הזה. אני לא מצליח לצאת מפה. הוא לא יכול לעבור, הוא שמן מדי.
טוב, הגיע הזמן לעוד אחד חמוד. הוא לא יכול לראות בי. פשוט נהדר, רובוט מאוד מעצבן ונהדר. ראיתם איך אני והאינקוויזיטור ביחד עשינו שיתוף פעולה? אני אעשה שיתוף פעולה איתו, יאללה, ביחד. אני אגן עליו. ראיתם את זה? ראיתם את זה? ראיתם את זה? כיוונתי אליו ופתאום, ביי. וואו, איזה משחק. אני עושה את זה פעם אחרת. תראו מה זה, זה ביקון ראנר. 7 ביקונים. והוא עושה נזק סבבה, וזה המטרה שלו. אני אעשה עוד משחק אחד קטן. לצערי הרובוט הזה יהיה קשה מאוד להשיג אותו בהתחלה, ולמי שיש כסף לקנות ב-350 שקל חלקים, יהיה אותו. עכשיו אם אני אעשה רק בעוד שנה, לי יהיה אותו, או לאחרים יהיה אותו, לכם נגיד. טוב, אני מתחיל עם הפאנישר, כי זה טוב להתחיל עם מישהו ממך, כי כולם מתחילים ממך קרב, ואני פשוט אלך לביקון הכי רחוק, השמאלי. אני מניח שלרוב הרובוטים יש מרחק קצר, אז אני לא מסתתר עדיין. עכשיו. אני לא נותן לו לתפוס אותו. מצטער. שלי. איזה קרב, תראו איזה קרב אדיר, קרב הדחיפות.
איזה קרב ריקודים. תראו איך אנחנו מרקדים אחרי הביקון. איזה משחקים, איזה משחק יפה. טוב, אני הולך להציק לפה, להציק לחבר'ה פה. What the fuck? מה זה אמור להיות? איזה משחק מאוד משוגע. נשמעו. איזה משחק משוגע. אתם רואים מה אני עושה? אני מוריד את זה, את ה... את הבלתי נראות ויורה בהם תוך כדי תוך כדי שהם בלתי נראים, כי הגאסט הוא הוא נשק שאפשר לראות בלי. הנה עכשיו אני על הספקטרה. לא, מישהו נגע בי. טוב. טוב, אני בא להגנה. שוואפן, שוואפן, אני מגן עליך. אל תדאג. יאללה. מאוד נהדר, ככה מחסלים ספקטרים. זה ככה מחסלים רובוטים מאוד קשים, אבל הנקודת תורפה שלו, אני לא יודע מה נקודת תורפה שלו. כן, בלי הנשקים הוא חסר ערך. מה זה חסר ערך? הוא תופס לך ביקונים. אנשים לא יכולים להתקע לך על ביקונים. חייבים, זה מאוד נהדר במשחקים עם ביקונים, ביקון ראש, דומיניישן, בעיקר כל הביקונים. שלי? לא, לא. לא טוב, לא טוב, לא טוב לי, לא טוב לי. אני צריך. מה? ברגע האחרון הוא בא לעזור לי. טוב, אני חוזר. טוב, לא צריכים את העזרה שלי, אולי הוא צריך את העזרה?
אתה חייב לשים לב לרובוטים, ואם אתה לא שם לב אליו... הנה, יש פה אחד שרוצה גם. נתנתי לו, עכשיו אנטון יבוא. אני הולך לפרק את הבולגזרי הזה עם רובוט, עם לייט רובוט. עם רובוט קל. אנחנו מפסידים בביקונים. מה הולך כאן? וואו וואו. וואו. לא נכון, מפסיד במשחק הזה. מפסיד במשחק הזה, זה נורא. וואו, זה המשחק. משחק מאוד... מאוד... אני אפילו לא מצייר אותו. מאוד מיוחד. טוב, ביי חברים, מקווה שנהנתם.